מתעורר אל תוך הלילה הראשון כשאת נושמת לידי, מה אני יכול להגיד לך היום? הבגדים הנוצצים על הקולב שבארון כמו כוכבים, מה אני יכול להגיד לך היום? יש לך עיניים שרואות את הכל מהכל, וחיוך מתוק שלא מסתיר. יש לך שפתיים שיודעות לאהוב מקרוב, בצלצול שרק אני מכיר. בוקר בחלום כשאת הולכת לצידי, איך אני יכול להגיד לך שלום? התמונות הישנות על המדף לא מזייפות את האמת, בואי יפתי ולא אף כל היום. יש לך סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות, והתיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני, מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. חתן, קח מהיין תשתה, לאחר מכן תן את הכוס לאמא של הכלה שתביא לכלה לשתות לאט לאט. נפלא. כן רבותיי, לאחר שהחתן והכלה שתו מהיין, ברשותכם נעבור לטקס ענידת הטבעת. חתן יקר ירון, יש לנו טבעות. יופי, מי מבין לנו את הטבעות? יש לנו שני ילדים חמודים, לא להפריע בבקשה, תנו להם לעבור. איזה יופי. כפיים לילדים החמודים האלה. כן ירון, בוא תוציא לנו מכאן את הטבעות. תן לי את הטבעת שקנית לעדי. יופי, אני אחות אותה כאן על ידי. אני ביוסף העדים. האם היא שווה פרוטה? שווה. עדי, אצבע של יד ימין בבקשה. ירון, קח את הטבעת, תסתכל על עדי, תראה שזוהי לא נפוחה אותה בטעות בדרך לחופה, הכל בסדר. לפני שאתה עונד לה את הטבעת, את המשפט הבא בבקשה. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. מקודשת, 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 בשעה טובה ומוצלחת. יש לנו זוג נשוי. מכיוון שכך, ניתן לחתן שלנו את הטלית החדשה, שיברך עליה שהחיינו על האישה החדשה והבית החדש, שיהיה זה בניין עד עד בעזרת השם עד 120. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן! ובחוצות, ובחוצות, ירושלים, איי, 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 עוד נשמע. כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל
kone kala na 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 na. כן רבותיי, אני רוצה בעצם עכשיו לעבור לקריאת הכתובה, שהיא בעצם החוזה היהודי ההלכתי שבין החתן לכלה. נמצאים אנו בתאריך מאוד מאוד מיוחד, ביום מאוד מאוד מיוחד, ליל יום שישי, ערב שבת, אבל גם זה ערב ראש חודש, ערב של התחלה חדשה, גם בחיים שלכם המשותפים בעזרת השם, שבעזרת השם הקדוש, חדש הקדוש ברוך הוא עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, לססון ולשמחה. עוד ישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ססון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. בשישי בשבת, 30 יום לחודש תשרי, שהוא ראש חודש מרחשוון, שנת 5775 לבריאת עולם. למניין שאנו מונים פה עיר הקודש באר שבע, תיבנה ותיכונן, ענן סהדי, איך החתן ירון איתי בן משה למשפחת גנור, אמר לה לכלה, אני בת עזר למשפחת אמסלם, מביני לאינטו, כדת משה וישראל, בנה, בממר רב סייתא דשמיא, אפלח וקיר וזון ואפרנס, ואכל כל בסובר וחסד אחרי קלחת גוברין יהודאין, דפלחין ומוקרין ונזנין, ומפרנסין את נשעון בקושתה. כן רבותיי, בעצם כאן בכתובה, נמנים התחייבויות החתן כלפי הכלה. אין ספק שבעזרת השם יוקירו, יעריכו, יכבדו אחת השני, ונאחל לכם חיים משותפים עד 120. בקנינה מן החתן ירון איתי בן משה למשפחת גנור, לכלה עדי בת עזר למשפחת אמסלם, על כל מה דקתי מפרש לאל, במנה דקשר נעים נקבה, והכל שריר ובריר וקיים. נאום יצחק בן יחיאל יגרלה ועד, נאום יהודה יוסף בן אברהם שלום פרויכט עד, גם אני החתן מודה על כל הנעל, אכן ירון חתם בפנינו על הכתובה. כרגע ירון, קחו את הכתובה, החזיקו ביחד. בעצם זהו החוזה היהודי ההלכתי שבין החתן לכלה. רבותיי, לפני שנעבור לשבע ברכות. שבע ברכות מסוגלות להרבה ישועות, בפרט רווקים רווקות שירצו סגולה לזיווג, יוכלו לאחר מכן לטעום מהיין סגולה בדוקה ומנוסת. כרגע ירון היקר, קפל את הכתובה בבקשה. תמסור אותה לכלה, תאמר לה, הרי לך כתובתך. נפלא, עדי קחי את הכתובה, תעבירי אותה לאמא שתשמור לך 100 שנה לפחות. אנחנו נתחיל בשבע הברכות, במקביל נכבד גם את הדוד אמרם אמסלם, ונכבד גם את הרב יוסף שיכבד אותנו גם בברכה. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל ברא לכבודו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות תבניתו, והתקין לו ממנו בניין עד עד. ברוך אתה אדוני, יוצר האדם. סוסטסיס ותגל העקרה בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני, משמח ציון בבניה. שמח תשמח רעימה ובים, כשמח החייצירך בגן עדן מקדם. שמח תשמח רעימה ובים, כשמח החייצירך
בגן עדן מקדם, ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידש, אשר ברא חסון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה דיצה ושמחה, אבא ואבא שלום ורעות, מרב ימינו, ישמע ויהודה ואומרות את ירושלים, כל ששון וכל שמחה. כל שמחה, כל חתן, כל כלה, כל מצנות אבירים, חזדן חתם, עונר משמים משכינתם, ברוך אתה אדוני, משמח אתו, חתן עם הכלה. כן רבותיי, חתן בבקשה, קח מהיין תשתה, לאחר מכן תן גם לאשתך לשתות, תתחיל להתרגל, היא כבר אשתך ברוך השם עד 120, לאט לאט רגע, לאט לאט. כן רבותיי, לאחר שהחתן והכלה שתו מהיין, כנהוג לך מקובל במסורת ישראל, שהחתן ביום השמח והמאושר בחייו שובר כוס זכר לחורבן ירושלים. כן רבותיי, אבל לפני שירון ישבור כוס זכר לחורבן ירושלים, בואו כולנו ביחד לשיר שיר לכבוד ירושלים, לכבוד החתן והכלה והמשפחה, אז בבקשה תן לנו את שלוש. כולכם מוזמנים איתי ביחד. נסיים את הטקס בשיר לכבוד עיר בירתנו בתפארתנו, לעד ולנצח נצחים, ירושלים הבירה. שבתי ירושלים את אדוני, הלכי מציון. שבתי ירושלים את אדוני, חתן וכלה יקרים, ירון ועדי, עד 120 ביחד, אוהבים תמיד כמו שאתם אוהבים היום. זכרו, החיים המשותפים הם בדיוק כמו טבעת, צריכים להתגמש ובעזרת השם ליצור חיבור. אז לפני שאתה שובר את הכוס, ירון היקר, את הפסוק הבא בבקשה. אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחכי, אם לא אזכרכי, אם לא עלה את ירושלים, על ראש שמחתי. מזל טוב! Woke up on the side of the bed like I won. Talk like the wind in my chest that that's on. G5 in the U.S. to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I was a needle in a haystack. I'm a body boy, plus way back. I got a feeling of a rise. Oh, sometimes I get a good feeling.
Giving up's not an option, gotta get it in. Witness, I got the heart of 20 men. No fear, go to sleep in the lion's den. That flow, that spark, that crown. You're looking at the king of the jungle now. Stronger than ever, can't hold me down. 100 miles running from the pitcher's mound. Straight gang face, it's gang day. See me running through the crowd, feeling melee. No trick plays, I'm Bill Gates. Take a genius to understand me. Sometimes I give a peace.